7 דקות בלבד מנתיב העשרה, ואנחנו פה בפאתי בית חנון. לפני שבוע החל גדוד נחשון של חטיבת כפיר את המתקפה על האזור. גם את חג החנוכה הזה, כמו את החג הקודם, הם עושים בעזה. הגענו הרגע לשכונה של פאתי בית חנון, שכונה שבה צה"ל פעל לפני שנה ו3 חודשים. הצטרפנו לגדוד נחשון להתקפה שרוצים לסיים את המשימה ולהשמיד עד אחרון המחבלים כאן בשכונה הזאת. איך אנחנו שוב כאן נמצאים? אני אסביר, בתימון הראשון היה רצון מאוד מאוד גדול להגיע כמה שיותר קדימה לקנים הראשונים של המחבלים, להשיג שליטה על הרצועה כמה שיותר, וככה זה במלחמה, יש שלבים מוכרים. עכשיו אנחנו בשלב התיאור המרחב והשמדת התשתיות באופן מוחלט, כאשר השלבים הראשונים לא היה באמת אפשר לעשות את זה. מחשש של הימצאות של מחבלים באזור, החליטו למסך עבורנו את כל האזור כדי שנוכל. אנחנו רצים עכשיו לשם. אנחנו נמצאים עכשיו ממש כאן בתוך שטח נחות, ומחשש להימצאות של מחבלים נסחו עבורנו פה את כל האזור הזה. אפשר לראות את הטנק פה למסך את כל השטח. רק היום ירו מהאזור הזה 5 רקטות לעבר העוטף, ובסוף השבוע נורו 2 רקטות לעבר ירושלים. ישראל, סגן מפקד גדוד נחשון, מראה לנו את התחמושת שהכוחות תפסו כאן. זה נמצא עכשיו ממש בהתקפה. נמצאו פה הרבה מרגמות 155, שבטווחים יכולים להגיע כמעט עד מרכז הארץ, זאת לפחות, הרבה ציוד חבלה, ניקוש, יש פה המון מצלמות של מערבים שעושים את המערבים לכוחותינו. כל המלאך הזה נמצא ממש ב-24 שעות האחרונות? ממש בחצי שעה האחרונה. בחצי שעה האחרונה. המטרה שלנו זה שכן, שהם עושים ריקון, לפני שאנחנו מגיעים לכל המצבורי המלאך כמו שאנחנו רואים פה, אז הם רוצים לרוקן את כל מה שיש להם. מרחק קטן מפריד בין פאתי בית חנון לסדרות, זיקים ונתיב העשרה, כשהכוחות מבחינים בהם ממש מכאן. גם שולט עלינו מהמרחב, אתה חושב שאתה תוכל לטפל בו גם סיכוני עבור. משנה נובה קודקוד בונה אתה על עבור. אנחנו עולים לאחד הגגות בשכונה, מכאן רואים היטב את הקרבות של גדוד נחשון שעוברים כאן מבית לבית, הפעם לנקות את השכונה ממחבלים. אתמול היה שיגור ממש מהמרחב הזה. לעבר ירושלים. לעבר ירושלים, נכון. אנחנו פה בעצם כרגע, כמו שאתה רואה, ה-D9 פה משמיד את האיתורים, והיינו 6 מחבלים שבורחים מהכיוון ששם הם היו, לעבר אחד הבתים, והבתים האלה עכשיו גם זיהינו ודאי מחבלים הרוגים אחרי שפגעו בהם מהאוויר. אנחנו רואים התקפה לעבר אחד האיתורים, גם בעצם לכיוון ההמשך. אנחנו רואים את העשן, שהעשן הוא זה שמסתיר את הלוחמים, זה שלא יצפו אותם מהכיוון שעדיין לא כבשנו. מי שמבין את המשימה אולי טוב מכולם הוא הסמג"ד ישראל, שצופה מהגג כאן על ביתו שבסדרות ועל הגן של בנו. אז הבית שלי ממש קרוב למבנה הימני, לא רואים את זה כטיפה יותר נמוך, אבל הבית שלי ממש שם. שלום לבן שלך הקטן? כן, כן. שלח לו תמונות, אשתי שלחה לי תמונה הפוכה, איך היא רואה את האזור מפה, אני שלחתי לה משם. רק לפני שבוע איבדה החטיבה 3 מלוחמיה. כן, ממש לפני כמה ימים, חבר מאוד קרוב, עוד שייבמן, היה מפלג ב-888. נהרג פה, ממש קרוב. צערי, למדתי. ממשיכים, מה נותן את הכוח? לראות את הבית, לראות את העוטף. זה מה שנותן את הכוח. אנחנו ממשיכים בתוך השכונה לעבר המבנים הגבוהים שבפאתי בית חנון. מפה במשך שנים ירו לעוטף. כל הבניינים שאתם רואים כאן במרחב עד לפני כשבוע עוד עמדו על תילם. אפשר לראות את התמונה כאן עכשיו. הרס מוחלט ברגע שנכנסו לכאן גדוד נחשון, חטיבת כפיר, יחד עם סיוע של חיל האוויר. לא נשאר כאן הרבה מהשכונה הזאת. אנחנו מדברים פה על מרחב בית ספר שהפך להיות מחנה חוסים בהמשך, ומניסיון של כמעט שנה בתוך הרצועה, מחנה חוסים ובית ספר זה אחד המקומות היותר מאיימים על כוחותינו. המחבלים מנצלים את זה,
המחבלים מסתתרים פה, המחבלים מחביאים פה אמל"ח. בתוך הבית ספר? בתוך הבית ספר. מסתירים אמל"ח, מגיעים לפה כחוסים, יוצאים לפה, מפה חמושים. גם גדוד המילואים הזה של ההנדסה פועל במרחב, עבורו זה הסבב הרביעי. אנחנו חנוכה שני בלחימה, אנחנו גם איבדנו חברים, אנחנו עדיין מאמינים ויודעים. כל החבר'ה שנמצאים פה, אני הגעתי יום אחרי החתונה של אחותי, יש פה הרבה חבר'ה עם סיפורים אישיים שהגיעו להפעלה הזאת. אנחנו באמת מאמינים בצדקת הדרך, אנחנו יודעים למה אנחנו כאן, אנחנו מבינים מה הגודל של עם ישראל וכמה חשוב הניצחון הזה לעם ישראל. כנראה שהנר הראשון של חנוכה, עד יומי האחרון אני אזכור בעצם את זה שחזרנו מפעילות ואחד הלוחמים לא חזר, את השיחה בעצם של יוסי המגד למחלקה. זה תמיד משהו שיהיה נצור לי בלב ובראש. שעה אחרי שאנחנו יוצאים, שוב ירי לעוטף. לקוחות לא ברור עוד כמה זמן הם יהיו פה, אבל שנה ו3 חודשים לתוך המלחמה, גם כשיש שחיקה וגעגועים הביתה, מבט חטוף מערב על עבר סדרות, נתיבות וקיבוצי העוטף, הופך את המשימה הקשה הזאת לברורה מתמיד.